המשפחה שלה. אני חושב שאת לא באמת יודעת שזה לא יעמוד למבחן. מחר ב-11 בבוקר את עומדת לנתח את שמואל נצר. הגיעו. אדוני ראש הממשלה. פרי קולי שמואל. הוא לא ישרוד את הניתוח. נערוג אותו. את ראש הממשלה. אנחנו בכל מקום ואנחנו יודעים עלייך הכל. את אף פעם לא לבד. לא משאיר אותם לבד, לא משנה מה קורה. שני ילדים ומורה, מה כבר יכולים לעשות? אלכס! אתה הולך להרוג את ראש הממשלה היום.